טוב, בסדר לכולם חברים, ועכשיו אני הולכת להראות לכם את שגרת הטיפוח השיער שלי ואת המוצרים שאני הולכת להשתמש בהם. נתחיל בסרום הבייסיק של לוריאל. נשים 2 טיפות, שמתי 2.5 בסוף. מושלם, נתן איכות. ניקח את המסרק ונסרק. עכשיו השיער ללא קשרים ויותר נעים. ניקח את הקרם הזה שהוא נותן ריח ממש טוב, 3 טיפות. את האמת שבפעם הבאה נשים רק 2. ומסרקים שוב פעם לאחור. תראי את זה ואני טיפה אעשה ככה. טוב, אני אחזור מתי שאני אסיים את הפה.